קודם כל אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שבאתם. תודה שאתם זורמים עם השיגונות שלנו. טוב, יאללה, נפוצץ. רגע, לא הבנתי, זה לא אמור להיות עם עוגה? יש גם עוגה. אין לי מה, את אומרת? בחרת הבת. בחרת הבת. נראה לי שהרוב המוחץ הצביע לבת. יאללה, אחת. רגע, אולי גם אני אביא שיפוט? רגע, יאללה.